בוקר טוב. האמת שאני ממש מצרה על זה שאני אצטרך ללכת, אבל יום שני, יום מאוד פעיל בכנסת. אז יעל, מורתי, רבתי, מורתן ורבתן של נשים וגם גברים רבים, יעל אליצור, שגם היא וגם בעלה העבירו תורות רבות להיות תורת חיים, אבל פה יעל שהעבירה את התורה של בילה שפר להיות באמת תורה שאנחנו מתקדמות איתה. ומאחורי הקלעים חווה, שהרבה מהיום הזה זה בזכותך. ויש פה בקהל, בסוף אתם יודעים, גם הציבורי הוא אישי, שתי חברות אהובות שלי, שגם בזכותן אני כאן, רותי אליה ומיכל זגדון, שיש גם הרבה מה ללמוד מהן, ברוך השם. ובעיקר, רותי גרינגליק, נכון, יש, אם כבר מדייקים. ובעיקר מה שהם מרשים בעיניי, זה לראות פה כל כך הרבה נשים, שרוצות ואומרות אמירה ברורה, על המקום שלהם כאימהות, במקום הכי טבעי. אני רוצה, דרך 4 נקודות בחיים שלי, לחבר למה שאני מאמינה בו. שההורים הם היסוד. משם מתחיל, ואולי אפילו נגמר, כל העוגן שממנו הכל יצמח. אני אומרת את זה באחריות, גם כמי שהייתה נשואה בפעם הראשונה, וגם כמי שזוכה לעבוד כבר 13 שנים שלמות בחיבור של 2 משפחות. אני רוצה להתחיל מנקודה ראשונה בחיים שלי שאני זוכרת, ילדה בת 5. הייתי ילדה חכמה, והציעו להורים שלי שאני אקפוץ לכיתה א' ישר בלי גן חובה. ובכלל לא היה שאלה שאני הולכת לעשות את המבחנים. ואחד הדברים שנורא מצערים אותי היום, אולי יש לזה סיבות טובות אחרות, זה שכאילו זה כבר לא מודרני להקפיץ ילדים כיתה, זה פחות מודרני לאתגר אותם. כאילו, אני נורא מתחברת למה שאמרת, אני לא יודעת איפה את חווה הקטנה, כאילו הכל רגע בזהירות, ואני זוכרת את זה כמשהו מכונן בחיים שלי. האתגר שהיה לי כל חיי, שהייתי הילדה הכי קטנה במחזור, ומהאתגר הזה רק הרווחתי. הנקודה הבאה היא הרבה שנים אחר כך. היא הבחירה של הבעל שלי הראשון, לחזור בסוף 4 שנים באוניברסיטה, להיות מג"ד בגולני. היו לנו 2 ילדות קטנות, 4 ושנה וקצת. ואני זוכרת שעשיתי את הבחירה לתמוך בהחלטה של הבעל שלי לחזור לגולני, אז אנשים אמרו לי, ומה יהיה על הילדות? איך תחיו חיים כאלה לא רגילים, של אבא שבא הביתה, אל תתעלפו, בדרך כלל פעם ב3 שבועות. ועניתי את מה שענה הבעל שלי, כשאמרתי לו, איך נחיה בהפוך הזה? והוא אמר, אני אהיה כל כך שלם מבחינה פנימית, שהדבר הזה יעטוף את החיים של כולנו. ואני זוכרת את האנשים שאמרו, כשמועלם נהרג, בעצם בבחירה שלכם, שמועלם יחזור לגולני, גזרתם על 2 ילדות, בנות 5.5 ו2 ו10 חודשים, יתמות. ואני לא הבנתי מאיפה האמירה הזאת בכלל. כי נכון, הילדות שלי יתומות, ועד יום מותן הם יהיו ילדות שאבא שלהם נהרג, כשהם היו בנות 5.5 ו2 ו10 חודשים. אבל היום אני מסתכלת על 2 נשים, אחת בת 24 ואחת בת 22 ועוד שבוע ממש מתחתנת, ואני רואה את המשמעות האדירה של הידיעה שלהן, שאבא שלהם נהרג שהיה מבחינתו, במקום שהיה מבחינתו שלם. אז אף פעם זה לא יעבור שאבא שלהם נהרג. ואף פעם אני לא אשחרר את המקום הזה של הגעגוע הבלתי פוסק לבעל שלי. אפילו שיש לי חיים שלמים וטובים. אבל הידיעה שהבעל שלי, אבא שלהם, היה במקום שלם, היא אדירה בחיים שלהן. ואחר כך, ההחלטה לפני 13 שנים ממש, הכל אצלנו קורה בתמוז, זה חודש טוב, שמח,
לחיות באמצע התמוז אצלנו, ובשבת, ביחד עם השבת המשפחתית לכבוד הכלה, חגגנו גם אלי, הבעל שלי, אלי רפאלי, בעלי השני ואני, 13 שנות נישואים. וזוגיות שנייה היא לא זוגיות שנייה, היא משפחתיות שנייה. כי כשאתה מחבר, בסדר, אלי ואני נורא מצאנו חן אחד בעיני השני, אבל לא צעדנו לבד אל השקיעה. היו שם 5 ילדים, 2 בנות שלי, ו2 בנים ובת של אלי. ואולי הדבר הכי חשוב, וזה מאוד התחדד אצלנו בבית בשנה האחרונה, מול שמחות וקשיים, שאנחנו ההורים. אנחנו זה המקור. מכאן הכל מתחיל. וכשזה מאוד מאוד ברור, גם לנו בתהליכי העבודה שלנו, וגם לילדים שלנו בתהליכים שלהם, אפשר לעבור הרבה שמחות וגם הרבה עצב. ונקודה אחרונה. לפני 4 שנים, החלטתי, ברוך השם, לפני 6 שנים, הצלחתי לשנות פה חוק דרמטי, ואחריו החלטתי שאני רוצה להיות חברת כנסת. לקח לי עוד קצת זמן, והחלטתי להתמודד לכנסת. ואני משתגעת הרבה פעמים מהשאלה ששואלים אותי, בסדר, הבית שלנו הוא מורכב, יש את כמאמר הבדיחה הידועה, הילדים שלי, הילדים שלה והילדים שלנו, הילדות, ואנחנו מגדלים ביחד 7 ילדים, כבר 2 התחתנו, והשלישית, כמו שאמרתי, בדרך, ואני עדיין משתגעת היום, אחרי כמעט 4 שנים בתור חברת כנסת, לשאלה ששואלים אותי. אז איך מסתדרות הילדות הקטנות? עכשיו הן באמת ילדות קטנות. הן בכיתה ד' ובכיתה ו', אבל יש להם חיים מלאים. והחיים המלאים שלהם נובעים מזה שלי יש חיים מלאים. ואני חושבת שהדבר המדהים בעיניי שאני רואה פה, יעל, זה שיש כל כך הרבה נשים שאומרות, כל הבלבול בחוץ, כל הניסיון להפוך עלינו את העולם, ולהגיד מי העוגן ומי פה בתפקיד של לעשות לו נעים, כמו שאמרה חווה, לא מקבלות את זה. אנחנו, ככה אני מרגישה, נצמדות לידיעה הברורה, לאימהות שזורמת לנו בדם. 1000 חוגים זה בסדר, ו1000 שיעורים זה נפלא, ומי כמוני שלומדת בלי הפסקה? קודם כל, ובזה אני רוצה לסיים, בבטן שלכם, בוורידים שלכם, זה זורם. תלכו עם זה, תגדילו את זה, תחדדו את זה, תלמדו את זה עוד ועוד. אבל תמיד, ואני מרגישה שזה מה שאתן עושות כאן, ורבות ורבים אחרים, מתחברים לסדר הנכון, לאימהות שבעזרת השם זורמת לכולנו בדם אל מקום טוב וגבוה ומצמיח, קודם כל אותנו ודרכנו בעזרת השם את הילדים שלנו. אז ברוכות תהיו.